שבט סמר עד. כה אמר אדוני, השמיים כסאי, והארץ הדום רגלי, איזה בית אשר תבנו לי, ואיזה מקום מנוחתי. ואת כל אלה ידי עשת, ויהיו כל אלה נאום אדוני, ואל זה אביט, אל עני ונחה רוח, וחרד על דברי. שוחט השור מכה איש, זובח השה עורף כלב, מעלה מנחה דם חזיר, מזכיר לבונה, מברך אבן, גם המה בחרו בדרכיהם, ובשיקוציהם נפשם חפצה. גם אני אבחר בתעלוליהם, ומגורותם אביא להם, יעם קראתי ואין עונה, דיברתי ולא שמעו, ויעשו הרע בעיניי, ובאשר לא חפצתי, בחרו. שמעו דבר אדוני החרדים אל דברו, אמרו, אחיכם שונאיכם, מנדכם למען שמי יכבד אדוני, ונראה בשמחתכם והם יבושו. כל שעון מעיר, כל מהיכל, כל אדוני משלם גמול לאויביו. בטרם תחיל ילדה, בטרם יבוא חבל לה, והמליט הזכר. מי שמע כזאת? מי ראה כאלה? היוחל ארץ ביום אחד, אם ייוולד גוי פעם אחת, כי חלה גם ילדה ציון את בניה. האני אשביר ולא אוליד, יאמר אדוני, אם אני המוליד ועצרתי, אמר אלוהיך. שמחו את ירושלים וגילו בה כל אוהביה, סיסו איתה מסוס כל המתאבלים עליה, למען תינקו ושבעתם משות תנחומיה, למען תמוצו והתענקתם מזיו כבודה. כי כה אמר אדוני, הנני נוטה אליה כנהר שלום, וכנחל שוטף כבוד גויים וינקתם, על צד תנשאו, ועל ברכיים תשועשעו. כאיש אשר אמו תנחמנו, כן אנוכי אנחמכם, ובירושלים תנוחמו. וראיתם וסס לבכם, ועצמותיכם כדי שתפרחנה, ונודעה יד אדוני את עבדיו, וזעם את אויביו. כי הנה אדוני באש יבוא, וחשופה מרכבותיו, להשיב בחימה אפו, וגערתו בלהבי אש. כי באש אדוני נשפט, ובחרבו את כל בשר, ורבו חללי אדוני. המתקדשים והמתטהרים אל הגנות, אחר אחת בתווך, אוכלי בשר החזיר, והשקץ והעכבר, יחדיו יסופו נאום אדוני. ואנוכי מעשיהם ומחשבותיהם, באה לקבץ את כל הגויים והלשונות, ובאו וראו את כבודי. ושמתי בהם אות, ושלחתי מהם פלטים, אל הגויים תרשיש, פול ולוד, מושכי קשת, תובל ויוון, האיים הרחוקים, אשר לא שמעו את שמעי, ולא ראו את כבודי, והגידו את כבודי בגויים. והביאו את כל אחיכם מכל הגויים, מנחה לאדוני, בסוסים, וברכב, ובצבים, ובפרדים, ובכרכרות על הר קודשי ירושלים, אמר אדוני, כאשר יביאו בני ישראל את המנחה בכלי טהור בית אדוני, וגם מהם אקח לכהנים, ללוויים, אמר אדוני. כי כאשר השמיים החדשים והארץ החדשה אשר אני עושה עומדים לפני, נאום אדוני, כן יעמוד זרעכם ושמכם. והיה מדי חודש בחודשו ומדי שבת בשבתו יבוא כל בשר להשתחוות לפני, אמר אדוני. ויצאו וראו בפגרי האנשים הפושעים בי, כי תולעתם לא תמות ואישם לא תכבה, והיו דיראון לכל בשר.